ערב טוב לכם, שלום, ברוכים הבאים לערוץ הספורט. אנחנו בשידור ישיר מהאצטדיון באפולה עם שתי הקבוצות שעומדות לעלות אל המגרש, הפועל אפולה נגד הפועל כפר סבא. אנחנו במחזור מספר 18 של הליגה הלאומית. הליכתי ברגל שמאל לצד השני, הצירה יפה, חנצ'יס, איזה יופי של השתחררות חנצ'יס, הוא מוכשר, אולי כמה בחירות פחות טובות בקריירה עד עכשיו, אבל מאוד מוכשר. זה לתוך הרחבה בבנג'מין קוקו, 1-0 להפועל כפר סבא. עכשיו זה כבר נכנס, בנג'מין קוקו בדקה 14 שם את הכדור בפנים, והקבוצה מהמקום האחרון נראית ממש ממש כמי שלא מגיע להיות שם. 1-0 ירוק. יפרח לא מכניס כדור, לא מנסה להגביה סתם, אלא מחפש מישהו פנוי, והאמת כדור גדול שלו לזיו בן שימול. עכשיו גם דולב עזרואל נמצא לידו. מה עושה בן שימול? לעזרואל לתוך הרחבה, למי זה מגיע? לחנצ'יס בסוף, והנה ההזדמנות של כפר סבא להעניש, לא מצליח, חרמש, מסירה נהדרת, וזה לרשת, שוויון אחת! כדור גדול שמגיע לאוהד ברזילאי, והוא שם את הכדור בפנים! שחקן שהגיע מחדרה, עושה שוויון מתוך כל הבלבול הזה שהיה שם באזור הרחבה, מגיע אליו, לא בנבדל על פי העוזר שופט, ולנו יש שוויון, 1-1, בין אפולה לכפר סבא. והוא הולך לעזרואל, זה אין בום לקחת את הכדור, עזרואל נכנס יפה מאוד אל האמצע, מצליח להשתחרר עכשיו במסירה טובה מאוד, בואו נראה עכשיו האם אפולה מצליחה לעלות ליתרון, שוב כדור טוב, וזה החוצה, לא נכון אורי יפרח, לא נכון. שידרתי אותך בנוער במכבי חיפה, שם את הכדורים האלה בפנים. בוא נראה לאן זה הולך, ברגל שמאל, הליכתי, והנה נגיחה לרשת! הפועל כפר סבא עולה ליתרון! 2-1, הפועל כפר סבא, הכדור הזה נכנס פנימה, וכמה שהשמחה תהיה כל כך גדולה עכשיו, איזה חיבוק גדול, שייך יוסוף מוסטפה, שרק הגיע לקבוצה הזאת. נאמן. בן שימול. זה עכשיו בנג'מין קוקו. בנג'מין קוקו עם ההטייה, מוסר, וזה לא נכנס, כן נכנס, כן נכנס, ועוד איך נכנס, רונן חנצ'יס, 3-1 כפר סבא. הפועל כפר סבא אחרי 8 מחזורים שהיא לא ניצחה, מתחילה להרגיש שזה מתקרב. נגע בכדור כבר סגים עלול, אבל רק לגעת זה לא מספיק, צריך לעצור. שריקת הסיום, כפר סבא מנצחת. הפועל כפר סבא לוקחת 3 נקודות ועולה ל-13 נקודות בטבלה, היא עדיין האחרונה בטבלה, אבל עכשיו היא נראית אחרת, מתחברת, ואולי מכאן תצא לדרך חדשה. 3-1 להפועל כפר סבא על הפועל אפולה.